אין יהודי שקבור ואינו יציאה. גם בני ישראל היו במצרים ויצאו משם. תיגל את עצמך, תחליט שאתה גואל את עצמך. אם אין אני לי מי לי, אף אחד לא יכול לעזור לך. אף אחד לא יכול לעזור לך. לכל אחד יש את ההתמודדות שלו, ואם הוא לא ירים את עצמו, אף אחד לא ירים אותו. מה? להתאבד? אתמול אמרנו בשיעור, החתם סופר אומר, אדם שמתאבד לא מתעסקים בגוף שלו, למה? שם נתן לך איסורים, לא היה לך כוח להתמודד איתם, בעיה שלך. בעיה שלך, אתה צריך להתמודד, עכשיו השם נתן לי בעיות, התמודדויות, אני צריך להתמודד. צריך להיות חכם, לעשות את זה ממוקד, לעשות את זה עם חוכמה, עם תבונה, אבל צריך לדעת להתמודד, ולעשות את זה הכי טוב שיש. ומהבעיות האלה אתה תעלה קומה ותהיה יותר טוב. מכל מכותיך הרפא, מהמכות של הקדוש ברוך הוא אתה מתרפא, יוצא לך טוב מזה. אתה תהיה יותר טוב, יותר חכם, יותר נבון, יותר קרוב לשם. קרוב השם לכל ישבר אל לב, אתה נהיה שבור בלב, אתה קרוב לשם. שם שומע את התפילה שלך.